על מקס, אני רוצה להראות לכם את התעודה שהוא היה כל כך גאה בה. הוא סיים בתור מצטיין קורס קלעים. אמא, אבא, ג'ק ופייג', מקס, מקסי, my brother, אחי. בימים האחרונים אני נכנס לדף הפייסבוק שלך וקורא ספדים של אנשים אחרים. אחד כותב על החיוך, אחד כותב על הענווה, אחת כותבת שהיית חבר אמת, ואחת שהבאת להשראה. אני נזכר בחיוך שלך, ובמקום לבכות אני צוחק. כולם צודקים, כל מה שיאמרו עליך נכון. הכוח הנפשי של לעמוד עם הגב למדינה שלך והפנים לחזית, להגן עלינו בחירוף נפש, לעשות עלייה, להתנדב ליחידה לוחמת ולהקריב את עצמך למען האחדות והביטחון של עם שלם. מפרויקט תגלית שבו הכרנו, מהבקרים שהעברנו אצלי בבית בשתיית קפה, שיחות על בוב מרלי, על משפחה, כמובן גם על בחורות, עד לפעם האחרונה שהתראינו בה לפני שבועיים ואמרת לי, יואו אחי, אני רוצה לצאת לתגלית, אני אהיה שם אגדה. ואז אמרתי לו, אתה תהיה שם כמו מייקל לוין ואתה תצליח עם כל הבחורות. ואז אמרת לי, כמו מייקל לוין, רק שאני אחיה. בדבר אחד צדקת אחי, אתה אגדה. אני מרגיש כאילו סכין קצבים פשוט מרטשת לי את הנשמה. איבדתי אח, חבר אמת ולוחם מדהים. In every conversation between us, we had a ritual. I would say, I love you bro, in English, and you would respond, אני אוהב אותך אחי. And then we hugged. I love you bro, אני אוהב אותך אחי. ואני שולח לך חיבוק. אני אוהב אותך. זאת מאוד